שנייה לפני שנתחיל בפרק, אני רק רוצה להודיע לכם שיש שתי הרצאות לרכישה באתר שלי. האחת בנושא פציעות כתף, אני מדבר שם על ביומכניקה ועל פציעות נפוצות ואיך אני ניגש לטפל בחבר'ה שסובלים מכאבי כתפיים. והשנייה בנושא כאבי גב, קצת על הגישה הטיפולית שלי ועל הפילוסופיה הטיפולית שלי בכאבי גב. נדבר שם על חוקיות ועל הבדל בין כאבי גב כרוניים לאקוטיים ומה זה הקרנה וטיפה על אנטומיה. ולדעתי uh, אלו שתי הרצאות מאוד uh, ממצות ופשוטות להבנה. כל אחת מהן uh, לרכישה ב-100 שקלים, וגם עכשיו אפשר לרכוש את שתיהן ביחד בעלות של 150 לשתיהן. Uh, אז אתם יותר ממוזמנים uh, ליצור uh, קשר איתי או ללחוץ על הקישור שאני אשים כאן בפרטי הפרק על כל אחת מההרצאות בנפרד וגם על שתיהן ביחד. Uh, וזהו, אני אשמח uh, אם uh, תצטרפו אליי להרצאה. אז בואו נתחיל בפרק. שלום לכולם, לכולם וברוכים הבאים לשלישי קליני, אני ליאור בן אלטה. ואני עודד שומר, שלום לכולם. וכמו כל יום שלישי, אנחנו חולקים איתכם קצת ידע ומידע שבא מהקליניקה, גם ככה אני ועודד אנחנו עובדים ביחד, ואנחנו ביום יום גם ככה חולקים ידע אחד עם השני, ומדברים עם המטופלים ועל תיאורי מקרה, אז אמרנו למה שלא גם נשתף את המאזינים שלנו. Mm -hmm. והיום אנחנו נדבר, בדיוק אה, אמרנו לפני זה, נושא קצת גדול, ננסה לצמצם אותו, להנגיש אותו כן, okay. ננסה להנגיש אותו כמה שאפשר. זה התחיל מהעובדה שהיום היה ממש ממש חם ולא עשינו כלום אה, בבית ואשתי החליטה שהיא רוצה שנעשה סדר. <laughs> <laughs> והייתי צריך להוציא את כל החומר הלימודי, את כל, ה... את כל הארגזים ו... וה... והארונות שיש בהם את כל החומר הלימודי ו וגיליתי שוואלה אנחנו למדנו מלא. המון. <laughs> זרקתי, אני לא צוחק, לדעתי שלושה ארגזים, מיינתי חלק וחלק אישרתי, חלק, אה, אה, האמת שגם לא רלוונטי, כבר זה אנחנו מדברים כבר לפני 15 שנה כמעט, וגם חלק הוא, הוא היה שם עם מאמרים וקיצור. ים בים בחומר, ואז אמרנו, יאללה, בוא נדבר קצת על מה זה פיזיותרפיסט, מה ההכשרה שלנו, אה, אה, כמה לומדים, מי זה פיזיותרפיסט. אז תדעו למי אתם מגיעים, מה, מה, מה עומד מאחורה, מה הוא למד, מה הוא עבר, במה הוא הוכשר. בדיוק, מה, מה המשמעות של להיות פיזיותרפיסט, במה אנחנו יותר אה, מתמחים או עוסקים מלהבדיל, למשל, רופאים. Mm -hmm. שזה בדרך כלל כאילו הרבה פעמים הם מתקשרים אלינו ושואלים רגע אתה אורתופד אתה מה ההכשרה שלך. אז mm -hmm. אני חושב שקצת נעשה סדר בעניין הזה כי זה חשוב. כן. Okay. אז uh, אתה רוצה לדבר קצת מה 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 הלימודים מה ההכשרה. Uh, כן כן קודם כל אנחנו בהגדרה נחשבים כתחום ממקצועות הרפואה. מקצועות הבריאות סליחה. Mm -hmm. uh... שנקרא ו... פארה רפואי. פארה רפואי. ובעצם אנחנו, הפיזיותרפיה היא התחילה במלחמת העולם השנייה, נכון? בעיקר. בעיקר, שם בעצם היא התחילה כ... מצורך שיקומי של הרבה נפגעים במלחמות, ואז התחילו באמת לפתח שיטות, איך לשקם אנשים, איך להוליך אותם על קביים, היו המון המון קטועים, קטועי גפיים, והתחילו ככה לפתח מאוד את העניין של הקטועים. ו ואת כל העניין של פרוסטטיקה, ומשם בעצם התפתחה הפיזיותרפיה מאז. אני בדיוק עכשיו קורא ספר של סהרמן, אמרתי לך שאני אביך אותו. כן. והיא מדברת שם על באמת מה היה בהתחלה, לעומת איך זה, מה נהיה עכשיו. האבולוציה של הפיזיותרפיה, כן. ובהתחלה הפיזיותרפיסטים לא היו נותנים אבחנות. הם מקבלים מהרופא, אתה צריך לעשות XYZ. אתה צריך ליישר את הרגע ממש במובן הזה. זאת אומרת, היו אנשי ביצוע פיזי ופיזי. בדיוק, זה מה שהיא כתבה, טכנאים, טכנאי ביצוע. ובאיזשהו שלב אנחנו נהפכנו להיות משהו אחר. וכל הזמן אנחנו גם, זה כל הזמן משתנה. זה תחום שמאוד משתנה. אנחנו, האבולוציה בתחום שלנו היא ממש בקצב גבוה. כן, בעיקר ברמת הסמכויות שלנו. נכון. שואפים תמיד גם לנרמל את זה עם מדינות אחרות, ושואפים גבוהה. נכון. איך, למה שצריך להיות לדעתי. אז זה תחום, הזה בכללי אמרנו מקצועות הרפוא... הבריאות. ואנחנו באמת, אנחנו לומדים תואר ראשון, הפיזיותרפיסט לומד תואר ראשון של ארבע שנים. הפיזיותרפיה בעצמה זה הגדרה מאוד ככה גדולה, אבל... הפיזיותרפיסט הוא אדם שמשקם באמצעות תנועה, זה בעיקר, אנחנו מבינים המון בפציעות שלד, שריר, עצבים, רקמות, כל, כל, כל גוף האדם, אנחנו פחות למשל מטפלים באיברים פנימיים, יש גם שיטות כאלה אבל זה פחות אנחנו, והמומחיות הגדולה שלנו היא בעיקר תנועה, שזה דבר שמאוד מאוד מאוד חשוב לנו ואנחנו יודעים אותו מאוד טוב. כמובן שלא רק, כי יש פיזיו שעובדים בעוד תחומים שעוד מעט אני חושב שניגע בהם, כי יש המון תחומים בפיזיותרפיה שהם לא, זה האבולוציה, כן? שהם לא רק תנועה. אני חושב שבשנים, זה כל הזמן מתקדם, אבל בהתחלה הפיזיותרפיסט באמת היה לא רק תנועה, היה יותר מגע. אני כבר פחות שומע, האמת, אתה עושה מסאז'ים, אתה עושה ניסויים, בתחילת הדרך הייתי שומע הרבה כאלה. אני חושב שלאט לאט ויכול להיות עם הרשתות ועם ההבנה של מה פיזוטרפיסט עושה, אנחנו אנשים מבינים שאנחנו לא רק נוגעים, למרות שזה חשוב לגעת, אני נוגע הרבה בטיפולים שלנו. כן, כי אנחנו משלבים המון טכניקות, טיפוליות ידניות, מנואליות, בטיפולים, אבל בסוף בסוף המטרה שלנו זה להחזיר בן אדם לתנועה ותנועה ללא כאב או כמה שפחות כאב ותנועה נורמטיבית או mm -hmm. פונקציונלית או תפקודית. כן, אז הרבה פעמים אנחנו שואלים אותנו, כאילו, מה לג-גם כאב, כי כאילו, אנחנו לא מרפאת כאב, אבל אנחנו יודעים מאוד לתת מענה, כי אנחנו עובדים המון עם אנשים כאובים, וזה משהו שגם למדנו אותו. אז, אם נגיע להתחלה, אם נתחיל בהתחלה, אז, פיזיותרפיסט עבר תואר ראשון של ארבע שנים, הכשרה של אר-ארבע שנים, סופר אינטנסיביות, כאילו, יש לי חברים רופאים במקביל, שאמרו לי, שמע, שמע, התואר שלך מטורף. הם עוד היו, כאילו, יחסית, בחוויה שלהם, ב ואני זוכר ממש, אני הגעתי לתואר הראשון בפיזיותרפיה, מתואר, אחרי תואר ראשון, מיד סיימתי תואר ראשון, התחלתי עוד תואר ראשון. ואני זוכר את עצמי ביום הראשון, מ-9 עד 5 לומד בכיתה, ומ-5 עד 11 אני בספרייה ואני אומר לעזאזל, מה קורה פה? לאן <laughs> <laughs> אני, מה עשיתי לעצמי? <laughs> כאילו, לאן אני הולך? וזה היה ככה ארבע שנים. זה היה ארבע שנים שאני, כאילו סליחה, אבל בשירותים אני עם ספרים, אני קם בבוקר עם הקפה, אני עם ספרים, אני הולך לישון, מספ... זה כל היום ללמוד, ללמוד ולא בגלל לחוץ, כאילו, זה... מלימודים, פשוט החומר הוא עצום, הכמויות עצומות, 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 ובמהלך הקורס בעצם אנחנו לומדים המון המון קורסים שקשורים למדעים למד... של גוף האדם, שזה אנטומיה, פיזיולוגיה. נוירולוגיה, נוירואנטומיה, כימיה, כמה קורסים בכימיה וכימיה אורגנית, ובעצם הולכים מהמקרו, מהמיקרו למקרו, ומערבבים הכל לכאן ולשם, כדי לדעת להסתכל על האדם בהמון המון זוויות, גם מההיבט של מערכות פנימיות, מערכת הנשימה, מערכת העיכול. לומדים את כל הדברים האלה, בעצם אנחנו לומדים די, אנחנו די נושקים לרפואה, זאת אומרת מבחינת הלימודים, עושים דיסקציות, לומדים על גופות בחדר דיסקציות. יש קורסים עם עומקים מטורפים, כאילו בפיזיותרפיה וזה, ככה האמת עד השנה הרביעית. נכון, בדרך כלל מה שקורה, ככל שהזמן מתקדם, אז יותר ויותר לומדים קורסים שקשורים למקצוע עצמו. אז כמו שאמרת בהתחלה זה באמת חייבים את הבסיס של הביולוגיה ושל האנטומיה של הפיזיולוגיה של הנוירולוגיה ולאט לאט מתמקדים יותר בכיוון הטיפולי עצמו. אם זה אלקטרו וטרמותרפיה אם זה הנעות תנועות פסיביות מה שיפה בלימודים שלנו וזה אני מאוד אהבתי שהם לא כל הזמן רק מול הספרים או מול המחשב. היה המון תרגול. המון, אין יום, אין יום, כאילו בלי, כן, בלי לעבוד בכיתה, מישהו, המרצה מסביר משהו, ואז יאללה, מתרגלים אחד על השני, ובמבחנים, וזה, וזה, זה באופן אישי מה שאני נורא נורא אהבתי בלימודים. כן, יש המון מבחנים מעשיים של טכניקות, כי יש אלפי טכניקות, נכון, ואלפי שיטות ואלפי גישות, ומלא סוגים של טכניקות שונות של תנועות אקססוריות, וזה מטורף. אז אז בתכלס שבלימודים אנחנו מנסים דיברתי על זה עם אילן אילן קורץ אה, שהוא ראש המחלקה בבאר שבע מנסים לכסות כמה שיותר אבל לגעת בצורה שטחית יחסית כדי שיהיה לסטודנטים בסיס מספיק טוב כשהם מגיעים לשטח. Mm -hmm. אה, ובמסגרת הלימודים גם פיזיותרפיסטים חייבים לעשות התנסויות בשטח. אה, ממש להיות בבתי חולים ובקופות חולים ובמכונים. שזה גם משהו לדעתי מאוד ייחודי ומאוד מעניין. החל משנה ב' אם אני לא טועה? תלוי, זה... או ג', תלוי באוניברסיטה. בדיוק, אנחנו עשינו את זה בשנה ג', חצי שני של ג' וחצי ראשון של ד'. אני חושב שנה אחרי זה השתנה, אבל ברמת העיקרון זה שנה, וגם זה משהו שהוא מאוד מעניין, מאוד כיף, אני מאוד אהבתי את זה כי זה ככה יותר פיקס אותי למה אני כן באמת רוצה ל... אחרי זה בעבודה שלי, אחרי שאני מסיים לימודים, וזהו, ואז מסיימים את הלימודים. Mm -hmm. ואז מגיעים לעולם הגדול, פיזיותרפיסטים, והרבה פעמים קודם כל חוטפים שוק. נכון. זה הייתה... כי אתה מגיע ממקום שאתה כל היום עסוק, כאילו ב... לפעמים השטח הוא קצת מנותק, האמת. מה... הוא לא, לא יודע אם להגיד מנותק, הוא... להגיד את זה הוא זה, זה לא מנותק הוא... אני, אני חושב שבלימודים אתה צריך לדעת אתה נורא מפוקס כמו שאמרת על מה שאתה צריך ללמוד. ואז אתה מגיע לשטח ואתה מבין שזה לא שחור או לבן הרבה פעמים כמו שבלימודים שב, כן, זה לא זה לא זה לא הספר זה זה מבוסס מאוד מאוד על כמובן מבוסס על המחקר על, כי אנחנו עושים רק דברים בעצם שמבוססים מחקרית <אח> משתדלים כמה שאפשר. שעל זה מתבססת הפיזיותרפיה ולכן היא גם חלק ממקצועות הבריאות. נכון. מהרפואה המערבית. ובאמת בשטח אתה מבין שהניסיון שלך הוא סופר חשוב. והחפיפה שלך עם חבר'ה אחרים ורק לשמוע מעבר לווילון את החבר שלך מדבר, או יש גם את המיומנויות הרכות. התקשורת. התקשורת, כן, את התקשורת. וכל העניין הפסיכולוגי של איך לדבר עם מטופל, ואיך להיכנס לראש שלו, ואיך להביא אותו למצב שזה משהו שלא מלמדים. נכון. עכשיו, קחו בחשבון שגם אני וגם עודד, אה, אה, עבדנו, אני, אני יודע, אני, אני כמעט בטוח שאתה, עבדנו רק במכונים, נכון? לא עבדת בנוירולוגי, התפתחות הילד. לא, אני עבדתי, ועדיין, גם במקביל אה, במכון. Mm -hmm. רק, רק בתחום האורתופדי, רק בתחום האורתופדי, ובפציעות ספורט, בקבוצות, שנינו גם עבדנו כן. בקבוצת uh, כדוריד בליגת העל. נכון, אבל uh, כמו שגם אתה ציינת, יש עוד הרבה תחומים בפיזיותרפיה. כן, אז יש המון המון תחומים, שאם אני ככה אומר גם מה, איזה תחומים אנחנו נותנים, אני ואתה בעצם מעבר לתחום האורתופדי, שזה התחום הגדול שלנו, שזה בעיקר, בעיקר נכון. מה שאנחנו עוסקים. בתוך התחום האורתופדי, קודם כל, יש גם התמחות של מפרק, מפרק הלסת, שזה משהו שאנחנו מטפלים בו בקליניקה. זה תחום אורתופדי, אבל הוא תחום קצת שונה, הוא של מפרק הלסת. אז זה דבר ראשון. דבר שני, יש לנו את הפציעות ספורט, שזה מה שאני ואתה עוסקים, הוא גם בתחום האורתופדי, אבל הוא נישה בתחום האורתופדי. עוד דבר שאני עוסק פה, פה בקליניקה, זה טיפול בסחרחורות בוורטיגו, שזה עולם... עולם מטורף של ידע, שכאילו, אני בשנים האחרונות מאוד מאוד, מאוד uh, מעמיק בזה ולומד, ו, וזה תחום לא פשוט, כי אתה צריך המון לדעת על uh, תנועות, תנועות העיניים ועל המוח וזה, ועל המערכת של, של שיווי המשקל, ותחום מרתק. אז זה תחום הווסטיבולרי שאנחנו נותנים בו מענה לאנשים מסוחררים, או, או ממקור של אוזן, או ממקור של דברים אחרים ש, שגורמים לסרחורת. יש לנו את התחום שיקום הנוירולוגי, למשל אנשים שעברו אירוע מוחי, שבץ, מחלות נוירולוגיות כלשהן, יש המון סוגים של מחלות נוירולוגיות. ולכן גם בלימודים, כל אחד מאיתנו, כל אחד מהפיזיותרפיסטים שאתם תפגשו, הוא עבר הכשרה, של הכשרה נוירולוגית, למשל אני הייתי אה, כמה חודשים באיכילוב ועבדתי עם אה, מנעד מאוד מאוד רחב, גם אתה, אה, של מטופלים נוירולוגיים, החל מפגיעות ראש, מתאונות, אה, עבדנו עם אה, אנשים אה, אחרי קומה, או, אתה יודע, זה, זה ממש מסועף. אה, יש את התחום הנשימתי. תחום הנשימתי זה גם משהו שאנחנו עוברים אותו, כולם, כל הפיזיותרפיסטים עוברים התנסות נשימתית בתואר. זה בעצם אתה מקבל ידע במכונות הנשמה, אתה מקבל ידע במערכת הנשימה, איך לעזור לבן אדם לקייח, להוציא לך. אני, אני אישית עבדתי, אני אומר עבדתי, לא לא קיבלתי איזה תשלום, אבל הייתי בארצפלד, במחלקה, במחלקה של מונשמים, והייתי מתעסק כל הזמן ככה עם אנשים בנסיעות? בקומה. בהתנסויות? בהתנסות, כן. המון עם אנשים בקומה, מכרונות הנשמה, כאילו אנשים שיכולים להיות 6-7 שנים במיטה ואתה ניגש אליו, כן. זה מטורף. התפתחות הילד. התפתחות הילד, כן, עבודה עם ילדים, עבודה עם, עם ילדים ויש, איך זה נקרא? זאת אומרת יש מחלות, יש עבודה עם ילדים, אבל יש גם מחלות נוירולוגיות בילדים. נכון. זה סביב התפתחות הילד, כל דבר, כל דבר שגורם להתפתחות לא תקינה, אבל אני זה לא התחום שלי, אני לא... שיקום, שיקום קטועים. שיקום קטועים. שיקום אורתופדי גם. שיקום אורתופדי. ש... שזה בא, כאילו בבית החולים, ששם אתה מקבל שיקום אורתופדי, כמו שאמרנו, אם זה אחרי שברים מורכבים, אם זה אחרי... קטיעות. שזה די דומה כאילו למה שעשו במלחמת העולם השנייה. נכון. בן אדם עבר טראומה, עבר עכשיו קיבוע מסמור ברגל, יאללה, אתה צריך עכשיו לקחת את האדם הזה, לתת לו את המוטיבציה לקום ולהוליך אותו במחלקה, זה שיקום אורתופדי. באופן מאוד כללי וגס, כן? נכון. עכשיו, בכל אחד מה... מהנישות האלה, בטוח ו... אנחנו פספסנו. רגע, פספסנו. יש וספסנו, גם אונקולוגי. אונקולוגי, ויש תחום מאוד מאוד גדול שהוא חשוב לדבר עליו, שיקום רצפת הגן. נכון. יש <מכל> המון פיזיו מעולות שעוסקות ברצפת האגן. גם פיזיו גברים לרצפת אגן לגברים. כן, למשל, לאחר הקרנות או ניתוחים בהרמונית לגברים, שתדעו שיש דבר כזה, יש מענה לזה. נכון. די טוב בפיזיותרפיה. נכון מאוד. ויש אז... עוד, עוד, עוד הרבה תחומים, אגב, בפיזיותרפיה של... וזה, אני, כל פעם שאני, שאני מארח כאן חבר'ה אחרים, אז מדהים אותי מחדש איזה באמת תחומים אחרים אנשים נכנסו, ו... כי, כי זה כל היופי בפיזיו, שאנחנו מתמחים בתנועה ובגוף האדם באופן כללי, ואז אנחנו גם יכולים למצוא את הנישות האלו, ש, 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 שכרגע לא, אין להם מענה. למשל, כשדיברתי עם יעל, שהיא הפיזיו הראשית ב, במשרד הבריאות הארצית, אז היא דיברה על זה שצריך גם פיזיותרפיה לנפגעי נפש ו, ו, ומחלקות מה? האלו של תשושי נפש, אז, אז זה גם אזורים שאנחנו לא שם, אנחנו צריכים להיות שם, כי אנחנו צריכים לתת מענה מבחינה של תנועה, מבחינה של כאב, מבחינה של שיקום, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אני חושב שאנחנו בקליניקה כאן, וזה איזושהי שהיא נישהו שאני גם מנסה ככה להכניס, אני גם נותן הרבה פעמים מענה לאימונים, אימוני <אח> כוח, אימוני כושר, שזה משהו שאנחנו צריכים גם לקחת בחשבון. הרבה פעמים חבר'ה כאן, אחרי שהם מסיימים את השיקום, רוצים לחזור להתאמן. ואנחנו גם נותנים להם את המענה הזה, אני בכל אופן נותן את המענה הזה, אני נותן להם תוכנית אימון, ומסביר להם איך הם מחשבים R&M, ומה זה RIR, ומה זה RPE, וכל הדברים האלה, זה חלק. בלתי נפרד ממה שאנחנו עושים כאן בקליניקה, שזה אני יודע שלא עושים את זה בכל מקום. זאת אומרת אימון גופני באוריינטציה של מישהו שעבר פציעה או מניעה. בדיוק. יש... לא הרבה, אבל לא הרבה כי רובם באים אחרי בעקבות פציעה, אבל... לצערנו. לצערנו, אבל יש גם את המניעה. עוד תחום שאנחנו כאן עושים באוריינטציה של גלישה. נכון, זו, זו נישה שלנו בתוך הספורט, בתוך למשל. הספורט בדיוק. זה אז... גולשי גלים ואנחנו, ואנשים שעוסקים בספורט אז אנחנו מקבלים באמת uh, קרוספיט המון. הקרוספיט, אם הוא פונקציונלי, יכול להיות שאתה יודע מה עכשיו שאני חושב על זה, יכול להיות שזו הסיבה שקשה להגדיר מי הוא פיזיותרפיסט, אתה מבין מה אני אומר? כן. <אח> אבל בסופו של דבר אנחנו מתעסקים כמו שאמרת גם אתה בהתחלה בתנועה, בגוף ושלד. Eh, במערכת העצבים, השרירית eh, והעצבית, כאילו ה ה ה ה היופי במקצוע הזה שאתה יכול לבחור את האזור שאתה אוהב ו והתחום שאתה אוהב ולהתמקד בו. שיש הרבה, כן. בדיוק. אבל בגדול ההכשרה שלנו היא הכשרה יחסית, יחסית eh, בסיסית. כדי שאחרי שתסיים את הלימודים, תוכל לבוא ולבחור לעצמך איפה אתה הולך להשקיע את הזמן. מקציה, כן. ובאמת, עיקר, עיקר התואר, אני חושב, הקורסים הכבדים של התואר הזה, בעצם נוירולוגיה, אורתופדיה, שאנחנו לומדים המון אורתופדיה וטיפולים אורתופדיים. ואנטומיה. אנטומיה, כן, זה הבסיס. ושיקום נשימה, המון, נכון? כן. עוסקים אגב גם ב.. יש הרבה, יש הרבה שעוסקים גם ב.. למשל לעבוד במעבדה של פיזיולוגיה למשל. הם לא פיזיולוגים אבל הם שיקום לב, למשל יש פיזיותרפיסטים. נכון, כמו שאמרתי בטוח, בטוח אנחנו נפספס <laughs> כאן, אבל צריך להבין שפיזיותרפיסט יש לו, זה, זה כל היופי, זה מה שאני אוהב במקצוע, שיש לנו, יש לנו סל כלים מאוד מאוד רחב. שמשם אנחנו יכולים גם äh, לצאת החוצה. וראייה מאוד רחבה, זאת אומרת, אם אתם באים לדיוק. אלינו כפיזיו של ספורט... אז uh, אנחנו גם, uh, גם בהכשרות שלנו מאמנים, למשל אני עם תואר ראשון בספורט, לפני הפיזיותרפיה, ואתה מדריך uh, פילאטיס ואתה... וחדר קושר. כן, היה לנו בקליניקה הקודמת רפורמר, אפילו שהיינו נכון. עובדים עם uh, מיטת פילאטיס. Uh, נכון. ויש לנו, לנו בעצם uh, גם ניסיון וגם uh, המון המון ידע באימון, בתורת האימון. למדנו את זה בתואר, אבל יש לנו גם קורסים מעבר שלמדנו והתמקצענו עם השנים, כי אנחנו... עובדים עם ספורטאים. כמו שאמרת, הרבה פעמים אנחנו רואים את, ה, את הבן אדם בראייה הוליסטית. כן. ואנחנו לא בטאנל ויז'ן, לא כאילו על המפרק שאנחנו מתמחים בו, שזה לטוב ולרע דרך אגב, חיסרון ויתרון. כי אם היינו אולי מתמקצעים רק בברך, וכל mm. היום מתעסקים רק עם הברך, כנראה שאנחנו היינו סופר סופר מומחים בברך. <אנ> כן, ומצד שני, זה לרע, אם אתה מתעסק כמובן, בערך יכול להיות שתפספס דברים אחרים. בדיוק, כי יכול להיות חושב מערך זה... כן, אז טוב לדעת באמת הכל, אבל אני חושב שעם השנים והניסיון, אתה יודע בסופו של דבר לאן לקחת את הפוקוס שלך. כן, בדיוק. זה, זה היופי של לבוא לפיזיו מנוסי גם. וכנראה שזו הסיבה שהיום פיניתי ומיינתי כל כך הרבה ארגזים, כי היינו <laughs> צריכים ללמוד כל כך הרבה וכל כך הרבה... חומר לימודי זה היה מטורף, ראיתי דברים שכבר, שכבר שכחתי שלמדתי. כן, זוכר את זה גם, לי היו ארגזים. ארון, ארון כן, ארגזים. ממש. של סיכומים. אז זה בגדול ככה, אמרתי לך ש... שזה יצא, שאנחנו לא נספיק לדבר עוד, אבל אנחנו נעשה עוד פרקים של גם באמת איך נראית הפגישה הראשונה בפיזיותרפיה אצלנו, בתחום שלנו. וככה נדבר על מה אנחנו מסתכלים ומה חשוב לדעת גם כשאתם באים לפיזוטרופיסט. אבל כרגע אנחנו נראה לי מספיק להיום. Mm -hmm. כמו תמיד, אם יש לכם שאלות, הצעות, רעיונות לפרקים, דברים שאתם רוצים לדעת עוד, אתם מוזמנים לפנות ולחפש אותי, ליאור בן אלטה ואת עודד עודד שומר, בגוגל, באינסטגרם, בפייסבוק, פשוט תחפשו ותמצאו אותנו. וזהו ושיהיה המשך שבוע טוב. שבוע טוב לכולם ותודה על ההאזנה.